עכשיו כשהאבק שקע והחטופים חזרו הביתה, נשאלת שאלה מאוד פשוטה. האם אנחנו רוצים לחיות בתרבות צהובה שהופכת אנשים שעברו גיהנום למוצר נצרך, או שנצליח להתאפק ולתת להם וגם לנו את הכבוד הראוי? אני נתנאל הירש וזה המסר הישיר. טוב חברים, שלום לכולם, שמי נתנאל, אני אומן ומחנך. והחל מהשבוע אני גם סטודנט לאנתרופולוגיה וסוציולוגיה באוניברסיטת תל אביב. סופר מתרגש להתחיל את השנה האקדמית. וברוכים הבאים לערוץ יוטיוב החדש שלי, שבו אני משתף אתכם במחשבות ותובנות, מאקטואליה ועד תרבות, מוזיקה, קולנוע, אומנות וכן הלאה. Let's get to it. חלק א', עכשיו כשהחטופים בבית, נא להתנהג בהתאם. רבותיי, עברו כמה שבועות מאז שחרור החטופים, והזמן הזה מאפשר לנו לאפס לרגע את המחשבות ולקבל פרספקטיבה, hopefully, מפוקחת יותר על מה שהתרחש ועל מה שמתרחש כעת. בתקופה הזו שבה רגשות מעט שוכחים, אני חושב שאפשר להתחיל להתבונן גם על עצמנו ולא רק עליהם. אז היחס שלנו לחטופים הוא מורכב. תמיד ישנו מתח, איזשהו קונפליקט. מצד אחד אנחנו רוצים לתמוך במשפחות החטופים ובחטופים עצמם, ומצד שני יש רצון לתת להם את הפרטיות ואת היכולת להשתקם בשקט וברוגע. עכשיו תנו לי לשאול אתכם שאלה. המתח הזה הוא מזכיר לכם משהו? אתם רוצים אולי איזשהו רמז קטן? אני אחזור עכשיו בדיוק על אותו טקסט, אבל אשנה בו רק מילה אחת. אתם רק תשאלו את עצמכם, האם הוא עדיין נשמע לכם הגיוני? היחס שלנו לסלבריטאים הוא מורכב. תמיד ישנו איזשהו מתח, איזשהו קונפליקט. מצד אחד אנחנו רוצים לתמוך בסלבריטאים, ומצד שני יש רצון לתת להם את הפרטיות ואת היכולת פשוט להיות בשקט וברוגע. אז הבנתם מה עשיתי כאן? זה לא היה כזה מתוחכם, אבל בכל זאת. אני רוצה שתצפו בשני סרטונים שהכנתי לכם, ותנסו להצביע על הבדלים. הסרטון הראשון הוא של דוד קוניו חוזר הביתה, בפעם הראשונה, והסרטון השני הוא של ליאונרדו דקפריו מגיע לטקס פרסי גלובוס הזהב. בבקשה. דוד קוניו חוזר הביתה, כל כך מרגש. הנה עכשיו, חי, נושם, על הרגליים, מלווה את הגיבור ששרד שנתיים, את הנורא מכל, את התופת, את המרצחים, את סכנת החיים בכל רגע ורגע. אנשי התקשורת צובעים על הרכב, קשה מאוד להוציא משם גם כמה מילים. ראוי לנו להתרגש, ראוי לנו לשמוח. Leonardo DiCaprio. It's Leo! Yes, they just said Leonardo DiCaprio. טוב, זה קצת דומה, לא? אני לא משוגע, נכון? כשאנחנו הופכים אנשים אמיתיים לדמויות ציבוריות, חשוב להבין, גם אם זה מתוך אהבה, אנחנו גוזלים מהם משהו. אנחנו לא באמת זקוקים למחקרים בפסיכולוגיה בשביל להבין את ההשפעה השלילית הזאת, אבל בגלל שאני יוצא לארג' איתכם, אני הולך לתת לכם דוגמה למחקר אחד. אז הנה מחקר מ-2009, החוקרים דונה רוקוול ודייוויד ג'יילס מאוניברסיטת ווינצ'סטר, מה שהם עשו, הם ביצעו ניתוח פנומנולוגי של חוויית המפורסם. כלומר, איך המפורסם חווה את חוויית הפרסום בעצמו. הם עשו זאת באמצעות ראיונות עם 15 סלבריטאים אמריקאים. הראיונות מפרטים את הפרמטרים הקיומיים של המפורסם בתרבות העכשווית. אותם סלבס הגיעו מרקעים שונים, חלקם היו מממשל וממשפטים, חלק מקולנוע, מוזיקה, אפילו ספורט, תעשיית הבידור, you name it. אז מה המחקר מצא? המחקר מצא כי ביחס לעצמי, המפורסם חווה אובדן פרטיות, ציפיות עצמיות תובעניות, אני מקריא מתוך הזה, סיפוק מוגבר של צרכי האגו ותחושת על מוות. תחושת על מוות זה בכלל מטורף. אבל הדבר שהכי שווה לשתות עליו, לדעתי, זה תחושת עיבוד העצמי שהמחקר מדווח עליו. אני אצטט גם בתרגום חופשי מתוך המחקר. הסלבריטאי חווה בלבול אישי ואובדן בעלות על החיים,
בתהליך שבו המשתתפים דיווחו על תחושה של הפיכה לדבר, ולא של אדם בעל אופי ייחודי. בכל פעם שהמושא שומע את שמו, נקרא בקול רם, האדם המפורסם מרגיש כאילו הוא או היא אפילו לא שם. הסלבריטאי סובל מאובדן חופש אישי ביחס לעולם, ומפתח יכולת מוגברת לסרוק את סביבתו במצב של קשב דרוך, על מנת להעריך את אפשרויות ההתקדמות או את הצורך לסגת. זה קטע מדהים. אני חושב שזה ממש, in a way אפילו מדמה מה שאדם בשבי ירגיש. לא נראה לי שזה מה שאנחנו מאחלים לחטופים, שבדיוק עכשיו יצאו מהשבי ומהתופת, חזרה לעולם החיצון. אבל מה לגבי ההשפעות עלינו, על הציבור? אז קודם כל בואו נשאל את השאלה, למה אנחנו מרגישים שמגיע לנו פיסה מהחטופים? למה אנחנו לא יכולים להתאפק? למה העובדה שהם בבית פשוט לא מספיקה לנו? הסרטון הזה של התקשורת וההמון מתנפל על האוטו של קוניו, היא אולי כעין וכאפס לעומת הצביטה שהרגשתי בלב, כשנתקלתי בתגובות בקבוצת האתרוגים, שזו קבוצת מימים ישראלית מפורסמת, שאני דרך אגב אני מאוד אוהב. אני חושב שלרוב יש שם מימים מצחיקים, קצת חבל שהם נהיו סופר פוליטיים בזמן האחרון. אני לא כל כך מבין למה אנשים מרגישים את הצורך להעלות את ה-50 סנט שלהם בקבוצת מימים, ואז זה אפילו לא מצחיק ברוב המקרים לצערי. אבל באמת מתוך שיטוט בקבוצת האתרוגים נתקלתי בתגובות ממש בלתי הולמות של מעריצות של החטופים. אין לי דרך אחרת לתאר את זה. מעריצות החטופים. מעריצה אחת מתארת בצורה שלא משתמעת לשתי פנים מה היא הייתה עושה לאחד החטופים, basically implying על הדברים המיניים שהייתה רוצה לעשות עם החטוף, ומעריצה אחרת הגיבה לה בביטול שיש לה טעם רע בגברים, ושחטוף אחר הוא הרבה יותר חתיך מהחטוף שלה. אני מקווה שאני לא צריך להסביר לכם למה ההתנהגות הזאת פסולה. ההבדל המהותי הגדול ביותר בין החטופים לסלבריטאים, מעבר לתופת שהם עברו, זה שהראשונים לא בחרו להיות מפורסמים, פשוט מאוד. ובכל זאת אנחנו עוקבים אחריהם, אנחנו מגיבים אליהם, אפילו מצפים מהם להתנהג בצורה מסוימת, כאילו הם חלק מעלילה טלוויזיונית שכולנו צופים בה. המציאות שלהם היא לא ריאליטי, והיא גם לא שייכת לנו. החטופים לא נכנסו לבית האח הגדול. הם נחטפו במהלך אחד מהפוגרומים הכי מזוויעים שחווינו בעם היהודי, וחלקם איבדו את יקיריהם ויש להם תהליך שיקום ארוך לפניהם. כשאנחנו צורכים את הכאב שלהם כמו תוכן, אנחנו לא רק פוגעים בהם, אנחנו פוגעים גם בעצמנו. אנחנו מחלישים את היכולת שלנו להרגיש אמפתיה אמיתית, כזו שלא תלויה בסיפור תקשורתי כאילו מדובר באיזה אודישן בכוכב נולד. עכשיו כשהחטופים בבית, זה בידיים שלנו. אנחנו צריכים להחליט אם אנחנו רוצים תרבות של ריאליטי, או תרבות שמכבדת את הפרט. תרבות של צהוב, או תרבות שמכבדת פרטיות. תגובות בפייסבוק שהן מתייחסות לחטופים כמו שוק בשר, או תמיכה שקטה שמכבדת את מי שלא יתפרסם מרצון. בקיצור, עכשיו כשהחטופים בבית, נא להתנהג בהתאם. Now, don't feel bad, honey. Did you know back in grade school I had a bully problem myself? Everybody was kung fu fighting. Those cats were fast as lightning. Good times. אוקיי, חלק ב', ישראלי פרויקט בית הספר שלנו. מה שאתם צפיתם בו כרגע היה קטע מתוך משפחת סימפסון. סדרה שבאמת נמשכת יותר מדי זמן, אולי הגיע הזמן לעצור אותה, אבל מדי פעם לפעם עדיין יש להם פרקים טובים. זה פרק, אני לא זוכר מאיזה עונה הוא, אבל זה לפני המון זמן, זה בטוח. מה שקורה בפרק הזה, ליסה מנסה להתחבר לאחד התלמידות החדשות בבית ספר, פרנסין קוראים לה, אבל פרנסין מתבריינת עליה ואפילו תוקפת אותה פיזית, וליסה מוצאת עצמה באיזשהו פלונטר, ועומדת בפני בחירה. האם היא הולכת להתלונן לבית הספר ולקוות שיפתרו לה את הבעיה, או שהיא תעשה משהו אחר. אז אנחנו תכף נראה מה היא עשתה בסוף. לישראלים יש נטייה להשליך אחריות על ישות מדומיינת בשם המדינה.
אם יש לכלוך ברחוב, המדינה אשמה, נכון? אם הפוליטיקאים בינוניים, זה גם בגלל המדינה. אם יש איזשהו מחדל בסקטור הפרטי, אז ניחשתם נכון, המדינה אשמה. היא אשמה כי לא היו מספיק מנקים וכי לא משלמים להם מספיק. היא אשמה כי הפוליטיקאים שלנו מחפשים רק כוח והון עצמי. והיא אשמה כי מחדלים בסקטור הפרטי קורים בגלל מחסור בפיקוח. אז תמיד, משום מה אנחנו תמיד הולכים למקום הזה. אז אני רוצה להציע פרשנות אחרת למקור הבעיות שלנו. הבעיות שלנו נובעות ממחסור באחריות אישית. נכון, אפשר אולי להגדיל תקציב מוניציפלי כזה או אחר ולפרוס יותר מנקים ברחוב, תמיד אפשר לעשות את זה. אפשר גם להגביל את הפוליטיקאים שלנו יותר ולעשות עוד ועוד, להגדיל את הפיקוח הממשלתי בסקטור הפרטי, את זה אנחנו עושים כל הזמן, אבל התהליך המחשבתי הזה לא רק שפוגע בנו בלונגרן ומייצר אינסוף רגולציות ובירוקרטיות שאנחנו לא באמת רוצים, זה גם מקבע אצלנו חשיבה של התקרבנות וחשיבה שאנחנו לא אחראים לגורל שלנו. כשאני אומר שישראל היא פרויקט בית הספר שלנו, אני מתכוון למשהו פשוט ביסודו, אבל מהותי. פרויקט בית ספר הוא הפעם הראשונה שאנחנו לוקחים אחריות על משהו משלנו, נכון? ממש פרויקט משלנו מההתחלה ועד הסוף. אז בתרבות האמריקאית כבר הבינו את זה, ופרויקט בית ספר הוא סוג של טקס מעבר, סוג של בר מצווה מקומית, if you will. אפשר לראות את זה הרבה בסרטי התבגרות ובסדרות נוער. את הרגע הזה שבו הילד או ילדה לוקחים יוזמה אמיתית ומבינים מה זה להוביל משהו בעצמם. ובאמת בסרטים עושים רומנטיזציה של הרגע הזה, שאתה מגלה את הכוח שלך לשנות. וזו בדיוק אותה רוח של יוזמה ואחריות שאנחנו צריכים לשמר כחברה, או לשפר כחברה. ואני רוצה להזכיר לכם, that's what Zionism was all about. זו הייתה הרוח שלנו, זה מה שבנה אותנו כעם, הייטק, חקלאות, להפריך את השממה ולייבש לייבש את הביצים, לייבש ביצות. רבותיי, תוך כמה עשרות שנים הפכנו ממדינה מתפתחת למדינה מתקדמת בגלל זה, בגלל רוח היוזמה שלנו, בגלל ה-entrepreneurship שלנו. אז אם נחזור רגע למשפחת סימפסון, ליסה הייתה יכולה ללכת לבית ספר ולהתלונן על הבריונות, אבל זה לא מה שהיא עשתה. בואו נראה מה היא עשתה. What happens when Lisa gets bullied by the new girl? The episode starts with a new kid named Francine arriving in Springfield. Lisa, knowing the struggles of being alone, tries to befriend her. However, Francine unexpectedly gives Lisa a black eye. Terrified, Lisa turns to the school bullies hoping they'll act as her bodyguards. Unfortunately, they decline, citing their long-standing rule against dealing with girls for a variety of reasons. And sometimes we fall in love. Meanwhile, Homer finds baby-proofing too expensive and starts his own business. You might not believe this, but it drives baby injury-related industries out of business. Back to Lisa, she investigates the school's security tapes and notices that Francine is nice to her when she wears nose plugs. Through experimentation, Lisa extracts the sweat of nerds and tries her sample on Dredrick Tatum, who Nelson involuntarily beats up. Satisfied, Lisa presents her discovery called Point Dextrose to the scientific community. To counter Francine's aggression, Lisa sprays salad dressing on herself, and it works. However, there isn't enough salad dressing to cover an auditorium full of nerds, giving Francine the freedom to hurt them all. Look at her pound that nerd. הפרק הזה הוא משל לאדם שמבין שהוא אחראי לגורל שלו. ככה פותרים בעיות באמת, כמו ליסה סימפסון. לא מחכים שאחרים יפתרו בעיות עבורנו, אלא לוקחים יוזמה אישית. אם אנחנו רוצים שישראל תהיה מקום טוב יותר, צריך להתחיל בנו. בבית שלנו, במעגל הקרוב, אחר כך ברחוב, בקהילה, ובסוף אנחנו נגיע לרמה המוניציפלית והמדינית. אבל אם עשיתם פיקניק, אז תנקו אחריכם. אם אתם רוצים פוליטיקאים טובים יותר, אז קודם כל אתם תהיו אנשים טובים יותר במעגל הקרוב אליכם. אם אתם חושבים שהפוליטיקאים לא נראים טוב, אז אולי אתם צריכים בעצמכם להציע אלטרנטיבה. רבותיי, זה הזמן שלנו לשנס מותניים, לקפל שרבולים ולצאת לעבוד. להבין בעצם שישראל הוא פרויקט בית הספר שלנו, וכולנו חלק ממנו. טוב, אז זה היה מונולוג ככה, באמת, אולי אפילו כבד הייתי אומר, אבל אני באמת מאמין בזה. הכנתי לכם משהו קצת יותר קל עכשיו, אנחנו נדבר על שלישיית מה קשור, ועל הסרט החדש לשחרר את שוליסן, שהוא כבר לא כזה חדש, אבל אני תמיד נזכר מאוחר לראות סרטים ישראלים. לא הייתה לי את ההזדמנות לראות את הסרט לפני.
אבל אני צפיתי בו לא מזמן, ואני רוצה לדבר עליו קצת. נתחיל קודם כל על השלישייה עצמה, אז נגיד ששלישיית מה קשור, ממזמן לא שלישיית קומיקאים בלבד, הם ממש תופעה תרבותית. זה נראה שאין לנו הרבה גיבורי תרבות שהם מקובלים על סך כל המגזרים, נכון? יש אולי רק איזה כמה שאפשר לספור כאילו על כף היד, הגשש החיוור, אריק איינשטיין, שלמה ארצי נאמר, אולי הייתי מכניס אפילו את תומר אדם. אז שלישיית מה קשור, אותו דבר, אנשים מצטטים ברחוב את הפאנצ'ים שלהם, עוד מימי הסטנדאפ, דרך הישראלים, שגם הייתה יצירת מופת בעיניי, אפילו שזו גרסה ישראלית אני חושב שזה נקרא Little Kingdom, אני חושב. והיום כמובן שאנשים מצטטים שורות מתוך לשחרר את שולי, 1 ו-2. אז קודם כל מאוד שימח אותי לשמוע שחנכו כיכר שלהם ברמלה. ברוך אתה השם אלוהינו מלך העולם שהחיינו והקימנו והגיענו לזמן הזה. חשבתי שהם הגיעו מיבנה, אבל מסתבר שהם מרמלה. חנכו כיכר על שמם, that's great, אני חושב שזה דבר ראוי. באמת חשוב שנוקיר ונעריך את האומנים שלנו, לא רק על ידי תמיכה ישירה בהם כשאנחנו הולכים, קונים כרטיס לסרט שלהם, אלא ממש פסלים, כיכרות, שמות ברחוב, אני חושב שזה דבר נהדר. אני ראיתי שיש תגובות ברשת, דעות שונות, חלק מהאנשים חשבו שאולי היה יותר נכון בשלב זה לחנוך כיכר על שמם של נופלים, שזה גם דבר טוב, אבל אני דווקא חושב שלצערנו במדינה שלנו אין כמעט כיכר או שם רחוב או איזושהי אנדרטה שלא מזכירה לנו שהמחיר של לחיות כאן הוא מחיר כבד של דם ויגון, ולעומת זאת אין לנו הרבה אנדרטאות שמנציחים גיבורי תרבות. אז בהקשר הזה אני חושב קודם כל אני אגיד, הדבר הזה לא צריך לבוא על חשבון הדבר הזה. אנחנו יכולים להוקיר כבוד גם לחללים היקרים שלנו וגם לגיבורי התרבות שלנו. ובנוסף אני אגיד שאין מספיק מקומות שמוקירים את פועלם של גיבורי התרבות שלנו. אז אני באמת שמח שחנכו את הכיכר הזו, אם כי היא ממש מכוערת. לא יכולתם לעשות, סליחה, הכיכר לא מכוערת, זה השלט הזה שהם חנכו שם, יכל להיות קצת יותר יפה, או אפילו לעשות פסלים. למה לא לעשות פסלים שלהם? אם יש פסל של קריסטיאנו רונלדו, איפשהו באיזה חור, אפשר לעשות פסל גם של ציון ברוך. אז בואו נצפה רגע בקטע מתוך הטריילר של לשחרר את שולי-סן, ואז נדבר על הסרט. あなたを殺そうとしていた侵入者を突き止めました。שולי, תאר לי בדיוק מה אתה רואה. קבל אפשר אותו, כיסאות ים, מתכות מפודויר. ובבגז. מקשימן, תראה כמה הם כמו ג'וקים, איך נמצא אותו פה? אביר, בואו דחוף כל החנות לדולר. שלקרוק איזה סושי לא לטפל לי כאן? אחלה. זה לא בן אדם, זה חבל לתביעה. בוא נלך שחק הילד. מה זה? נופש חברה של נינג'ות? הלך הילד. אז אם רוצים לדבר על המהות של לשחרר את שולי, גם הראשון וגם השני, בעצם אני חושב שהדבר, הטייקווי הכי גדול מהסרט הזה, זה האופן שבו הם מפרשים את הנפש הישראלית. ויש להם תובנות מעניינות. לפני שניכנס לעובי הקורה, כמה מילים על הסרט עצמו. הוא מצחיק ברובו, בניגוד לסרט הקודם שהיה משופע בבדיחות קקי ופיפי, וולגריות ממש. נראה שהפעם השלישייה הורידה קצת את הרגל מהדוושה הזאת של בדיחות מפגרות, והם הלכו למקומות קצת יותר בעלי קלאס ויותר קולנועיים נקרא לזה. באמת נכנסו לנעליים של אנשים כמו צ'רלי צ'פלין ו-The Three Stooges. הם מדגימים בסרט הומור סלפסטיק שהוא ברובו מוצלח. זכורות לי במיוחד הסצנות, כמו למשל הסצנה שלא בצי אלא אביו יורד כמו מרי פופינס כזה
עם מטריה, ויש סצנה נוספת שמהדהדת את הסקץ' האמריקאי המפורסם, Who's on first, Who's on second. הם עושים איזושהי גרסה ישראלית לדבר הזה, באמת גג מצחיק, זה הקטע שאני הכי צחקתי בסרט. יש עוד סצנה שבה יש איזה נינג'ה שמנסה לחסל שם את כולם ולא מצליח, אז הבמאי בן בחר משתמש באמת בצורה מושכלת בחלל ובפריים כדי להצחיק אותנו, ומה שמגניב בהומור הזה זה שכל אחד יכול לצחוק ממנו, אתה גם לא צריך הבנה בתרבות ישראלית כדי לצחוק, באמת הומור שהוא לא אקסקלוסיבי לקטנים או לגדולים או לתרבות כזו או אחרת, זה היה מגניב לצחוק מהדברים האלה. אבל עדיין היו שתי חוליות חלשות, חוליה אחת, אז כן, שתי חוליות חלשות. החוליה הראשונה היא אמה מדינג, שחקנית, מה לעשות, די מוגבלת, כישורי המשחק שלה די מוגבלים. אישה יפהפייה, דרך אגב, באמת עוצרת נשימה, אבל די אנמית, לפחות בתפקיד הזה. אני חושב שזה לא אשמתה, נראה לי שהבעיה פה היא בקסטינג. מצד שני, ברור לי שקשה ללהק שחקנית ישראלית שהיא דוברת יפנית, ויש לה חזות יפנית, אז אני מבין את הבחירה. אני מקווה שהיא תשתפר בהמשך, הקריירה שלה עוד לפניה. עוד נקודה חלשה זה האופן שבו הם קישרו את האירועים בתוך התסריט. זאת אומרת, העלילה היא די שרירותית נאמר. במקום שדבר יוביל לדבר, וכתוצאה מכך קורה דבר נוסף, בעצם כל הסרט זה קורה דבר, ואז קורה עוד דבר, ואז קורה עוד דבר, וקורה עוד דבר, ושום דבר לא באמת קשור אחד לשני. אין איזה משהו שמחזיק את הכל ביחד. אז זה חבל, אני חושב שאם תסריט קצת יותר מהודק, הסרט היה מתרומם לגבהים, נקודה. עכשיו, כמה מילים על המסר שעומד מאחורי הסרט. בסוף, במהות של לשחרר את שולי, 1 ו-2, מה ששלישיית מה קשור מנסה לעשות זה לזקק איזשהו מאפיין בהוויה הישראלית, אבל עם טוויסט חדש. הם שמים את הזרקור על האחווה ההדדית והדאגה לזולת, למרות מגרעותיו של הישראלי המכוער, והדמויות יודעות שיש להן מגרעות. מה הכוונה? הכוונה היא שעמוק בפנים, כולנו בעצם מודעים למגרעות שלנו. בכל אחד מאיתנו יש את הישראלי היפה וגם את הישראלי המכוער, נכון? וכישראלים תמיד הכי קל לנו להתלונן על הישראלי המכוער, זה שמלכלך את הפארקים אחרי יום העצמאות, זה שמנסה לתחמן או לחתוך בכביש או לעקוף באיזה תור. התופעה הזאת קיימת, אין צורך לנסות לייפות אותה, ובאמת קומיקאים ישראלים משתמשים באלמנט הזה, בתרבות הישראלית כל הזמן, כדי להצחיק אותנו. עם זאת, התובנה המעניינת בלשחרר את שולי היא המודעות של הדמויות. אנחנו יודעים שאנחנו לא מושלמים, אנחנו יודעים שיש לנו מגרעות, אבל זה לא מונע מאיתנו להראות שבמעמקי הנפש הישראלית שוכן גם ישראלי יפה, שרק מחכה להזדמנות לפרוץ החוצה ולהראות שליבו במקום הנכון. אז נכון, אביהו, בצי ונתי הם לא דמויות נעימות. האחד הוא מיזוגן, השני ארס והשלישי ממש טיפש. אבל כשהם נקראים לדגל, הם מתייצבים. כנגד כל הסיכויים וכנגד כל הפיתויים שיש לטיול בקולומביה או ביפן להציע, השלישייה באמת מראה שהיא תעשה הכל כדי לשחרר עוד אחד מהם, כלומר את שולי. והם מצליחים לשחרר אותו פעמיים אפילו. דווקא בגלל שהם מודעים למגרעות שלהם. בצי יודע שהוא אדם גואלי, אביהו יודע שהוא לא אדם משכיל או רב יכולות, אותו דבר גם עם נתי, אבל הלב שלהם במקום הנכון. אז זה באמת מסר יפה ומעורר השראה, אבל אני רוצה להציע לשלישיית מה קשור לשפר את המסר הזה בסרטים הבאים, אז hopefully בהנחה והפרנצ'ייז ימשיך, ושלישיית מה קשור, אם אתם צופים בזה, אז הנה הצעה ממני אליכם. אני מקווה שבסרט הבא הדמויות יבינו זה שהלב שלכם במקום הנכון ושאתם תתייצבו במקרה חירום, לא נותן לכם את ההשראה או את הגושפנקה לעשות מה שבא לכם. זה לא נותן לכם את הזכות להיות ישראלי מכוער בכל פעם שזה מתאפשר לכם. זה לדעתי התמצית של
אחד מהמאבקים הכי גדולים בתוך החברה הישראלית, ושווה להדהד את הדבר הזה בסרטים הבאים של לשחרר את שולי. אז אם הם יצליחו לעשות את זה, אז באמת נוכל לומר שלא רק ששחררנו את שולי, שולי שחרר את כולנו. טוב חברים, זה היה פרק 2, אני מקווה שנהנתם. שוב קוראים לי נתנאל, וזה המסר הישיר. אנחנו נתראה בפרק הבא, שיהיה לכם המשך יום נהדר, wherever you are, whatever you do, be safe.